בתוך הלוח העברי, העמוס חגים ומועדים, מסתתר לו תהליך מרתק, שלעיתים אנו עלולים לטעות ולחשוב שהוא אינו רלוונטי לימי חיינו. ארבע תחנות בתהליך שקיעתה של המדינה היהודית, ארבעה שלבים שבכל אחד מהם יכולנו, אך לא השכלנו, לתקן. התחנה הראשונה היא 10 בטבת, היום בו התחיל המצור על ירושלים בימי הבית הראשון. לקבוע יום אבל לאומי על תחילתו של מצור שרק אחרי 1.5 שנים הוביל לחורבן? קצת מיותר, לא? אז זהו, שלא. מכירים את זה שיש לנו כאב קטן, אנחנו מתעלמים ממנו, ואז הוא גדל, ובסוף כבר קשה מאוד לעצור את זה? הזמן לטפל בכשלים ובבעיות הוא בתחילתם, לפני שיהיה מאוחר. זוכרים שדיברנו על 4 תחנות בחורבן? בואו נדבר רגע על חורבן הבית השני, אשר לפי חז"ל נחרב עקב שנאת חינם ופילוג בעם. גם את הפילוג אפשר היה לעצור בזמן, לא? לעתים הפילוג נראה עמוק וכזה שאינו בר תיקון, אבל האמת היא שאפשר לחיות ביחד. איך אני יודע? תסתכלו עלינו, על צה"ל. המציאות בצה"ל, בו משרתים כתף אל כתף, מכלל המגזרים, העדות, הדתות, ואנו רואים מגוון יפהפה של החברה הישראלית. בינינו מונחות המחלוקות בצד, ויחד אנחנו משלבים ידיים למען המטרה המשותפת של הגנת המדינה. זו הוכחה חיה כי אפשר לתקן את הפילוג, ואפשר לחיות חיי אחווה וחברות לאור מטרה משותפת. כמו שאמר הרמטכ"ל, רב אלוף אביב כוכבי, נשמת אפו של צה"ל היא רעות ולכידות. אמון האנשים זה בזה בכל מצב, תחת אש או בלחץ מסוג אחר, בשגרה ובחירום, היא שמאפשרת לתפקד באופן יעיל. כשמסתכלים על צה"ל, רואים שאפשר אחרת. אפשר לחיות ביחד. דבריו של הרמטכ"ל המדגישים את הסובלנות, את הלכידות בצה"ל ואת אחדות העשייה למען מטרה משותפת, מעלים על נס את החשיבות שבאחדות העם. צום 10 בטבת מזכיר לנו שלא מאוחר מכדי לגשר על מחלוקות, לפעול לאחווה ורעות בינינו ולאחד את העם תחת מטרה משותפת. צום קל.